שדרות ירושלים רמת גן. דירה מהממת. יש כאן 110 מטרים נטו. יש פה חלק בסלון שאפשר לסגור אותו, להפוך אותו בלי בעיה לחדר, חדר מלא. יש כאן חלון, סלון מאוד גדול, מרווח, יפה. שפע של אוויר, הכל מתחת לבית. מטבח, פליגה, מרווח, גדול, יפה. נוף ירוק מכל החלונות. יש פה חצי חדר גדול, אבל צמוד לחצי חדר יש מרפסת. שוברים את הקיר הזה, הופך להיות חדר גדול ומרווח שוב. נוף ירוק. שורפים פרטי. וחדר אמבטיה מאוד גדול, חדר טוש מאוד גדול. עם עוד שירותים, ועוד מרפסת שירות, ועוד נוף ירוק. וחדר שינה נוסף גדול. שני כיווני אוויר בחדר השינה. רגע, בדירה יש 4 כיווני אוויר. דירה פשוט יפיפייה, מקסימה. יש חנייה, יש מעלית. כניסה מיידית, פשוט פנינה.